שלום, אז היום אנחנו זוכים להיות, לארח בסוכה שלנו את יעקב אבינו. קודם כל, עמדה נפשית של מארח זה באמת דבר נפלא. גם בספירת העומר אנחנו מתעסקים עם עולם הספירות, אבל שם זה בתודעה של עבודה, פה אנחנו בתודעה של להיות מארחים, לאפשר להערה הזאת להעיר אותנו, להציף אותנו, לקבל אותה בפתיחות ובשמחה. אז יעקב אבינו, נתחיל דווקא מסוף האזכור של יעקב אבינו בתורה, שזה סביב מיטתו, אז סביב המיטה שלו מתקבצים כל בניו, והמדרש אומר שכל בניו התאספו סביב המיטה, והייתה מיטתו של יעקב אבינו שלמה, בזה שכל הבנים, כולם היו בפנים, ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ואמרו ליעקב, כפי שבלבך אין אלא אחד, אז כך גם בליבנו, אין אלא אחד. ובאמת זה היה אולי אקורד הסיום בתנ״ך של יעקב אבינו, אבל כשאנחנו מסתכלים לאחורה, לאורך ימיו של יעקב אבינו, רואים שבדיוק על הנקודה הזאת, יעקב אבינו עבד כל חייו. כן, הוא כל הזמן דאג לילדים, דאג להעביר אותם במעבר יבוק, לקחת את כולם, ואפילו חיזר על פחים קטנים כדי שלא יישאר שום דבר מאחור. וזה בדיוק הספירה שלנו, ספירת התפארת, שאנחנו מדברים על כלליות הגוונים, זה בעצם להגיד, אין שום דבר בחוץ. אנחנו אחרי שדיברנו על החסד ואחרי שדיברנו על הדין, עכשיו אנחנו מחברים אותם, וככה אנחנו מצליחים להופיע את איקרא דמלכא, את ההתגוונות הנפלאה הזאת של התפארת, מתוך אמירה של כולם יש מקום, ולא צריך עכשיו לברר דברים ולהוציא אותם החוצה. אבל השאלה הגדולה, איך עושים את הדבר הזה? אז כאן אנחנו בעצם עוד הופעה של יעקב בתנ״ך, סביב הסיפור של הסולם, שסוים יעקב, שהוא מונח ארצה וראשו מגיע השמיימה, ובעצם אומרים לנו בכתבי החסידות, בפנימיות התורה, שיש איזשהו, כן, זה בריח התיכון שמבריח מהקצה לקצה, בעצם לכל דבר, כל דבר יש לו עת וזמן ומקום, כאשר הוא מופיע במקום הנכון שלו. יש אמיתות שהן אמיתות ששייכות יותר להיות סמוכות לקרקע, והאמיתות האלה מעלות אותנו לאמיתות יותר שמימיות, שלהם יש מקום יותר למעלה. וכשמצליחים למצוא לכל אחד את המקום שלו, אז בעצם נבנה סולם שעליו אפשר לרדת ולעלות, להיכנס ולצאת. גם את זה, שאלה טובה, איך בונים את הסולם הזה? הבנו שאנחנו מכניסים את הכל, ואז מארגנים את זה כסולם. אבל איך מארגנים? איך מחליטים? מה בפנים, מה בחוץ? כאן באמת הדבר הזה הוא סוג של סוד. אבל לרב נחמן יש עצה מאוד טובה. כשהוא מתאר את דמותו של יעקב, הוא אומר שבעצם יעקב, יש בו מכוח החוכמה. היכולת להתעכב על דברים, להתבונן בהם, ולהבין אותם, להבין את הפלא שבהם, להבין את הכוח המיוחד שבהם. כן, ועל הדבר הזה הוא דורש את הפסוק, ויעקבני זה פעמיים. זאת אומרת, יעקב הוא מסוגל לשהות, הוא מסוגל להתעכב. להבדיל מרוב העולם, שעליהם דורש רב נחמן את הפסוק, שוואי וזה סבת הבכורה, שהם רואים את הדברים וממשיכים הלאה, כל דבר אנחנו רואים אותו, ממשיכים הלאה, יש ליעקב את כוח ההתעכבות, היכולת לעצור, להשתאות, לנשום את הדבר, ואז דרך זה לראות את האור הגדול שמאיר בו. ברגע שקורה הדבר הזה, אז לאט לאט אפשר לאסוף את כל הנקודות, לחבר אותם ולבנות אותם כסולם. באמת זו עבודה מאוד גדולה להגיע למצב הזה של לאסוף את כל הנקודות וליצור מהם איזושהי שלמות שמאפשרת לכל הדברים להתחבר כמו שצריך, ולהופיע את איקרא דמלכא, ונזכה שביום הזה שנשב בסוכה, שאירו לנו כל הגוונים בצורה שבאמת תדגיש את המגוונות שלהם, את הייחודיות שלהם, ותיצור לנו תמונה שלמה ומלאה. חג שמח.